אני רומי נבו, בת 17. אני מנגנת בפסנתר, וכרגע אני גרה בנס ציונה. בגיל 3, אבא שלי לקח אותי לחנות כלי נגינה, והוא רוצה לקנות גיטרה. והתיישבתי שם על הקלידים, ולא הייתי מוכנה לקום, זה שעתיים. הוא היה צריך בכוח לגרור אותי משם, והסכמתי ללכת רק אם הוא קנה את האורגנית שניגנתי עליה, אז הוא קנה לי את האורגנית וזה, וישבתי כמה ימים וזה, וניגנתי, ומצאתי כל מיני מנגינות בעצמי, ובסוף הוא החליק לקנות לי פסנתר, ומשם התחלתי ללמוד פרטי, ואז עברתי לבית ספר למוזיקה בניו יורק, ומשם למדתי והתקדמתי וזהו. מארי פראיה הוא פסנתרן מדהים ומורה גם מדהים, יש לנו איתו קורסים כל קיץ וכל חורף. השיעורים איתו פשוט באמת נותנים לי כל כך הרבה ואני יוצאת איתם תמיד עם איזה תובנה חדשה והוא מאיר לי את העיניים וכל כך הרבה דברים שאני אפילו לא מסתכלת עליהם כשאני מנגנת לשומעת. ואני פשוט מעריצה גם את היכולת שלו כל כך להיכנס ליצירות וכל כך אכפת לו מאיתנו ו... הוא ממש ממש דואג להעביר לנו את מה שהוא רוצה להגיד כמו שצריך, והוא באמת משראה. יש הרבה קשיים. אני חושבת שפשוט היכולת לדעת מתי לוותר על דברים אחרים ומה לשים קודם בסדר עדיפויות. הרבה פעמים אני מתאמנת וחברים שלי נפגשים וזה, ואני נורא רוצה ללכת איתם וליהנות. ולפעמים אני עושה את זה, ואני לא תמיד אומרת לעצמי לא תשאר לי בבית ותתאמני. אבל לפעמים גם צריך לדעת לעשות את זה, ולשים את הנגינה לפני ליהנות עם חברים. לא תמיד, אבל לפעמים. אני חושבת שהייתי רוצה לפגוש את בח. הוא המלחין שאני הכי אוהבת לבצע, והוא פשוט גאון שאני... אני אפילו לא יכולה לדמיין בן אדם כזה עומד מולי, אז הייתי רוצה לפגוש אותו כדי לראות אם הוא באמת אמיתי. אני חושבת שאנשים לא יודעים כמה אנחנו עובדים. אני שמעתי הרבה פעמים ילדים ממגמות אחרות בבית ספר שלי אומרים לי, כן, אבל אתם רק מנגנים דברים שכבר נכתבו, אתם לא באמת צריכים לעבוד קשה. אנחנו מציירים ומצלמים סרטים. אז אני חושבת שאנשים לא יודעים באמת כמה עבודה נכנסת לכל יצירה שאנחנו מכינים, וכמה עבודה גם טכנית, לאמן את האצבעות, וגם מוזיקלית, ולהפיק פשוט את המיטב מהמוזיקה, ולהגיע לביצוע שאנחנו מרוצים איתו. כן. פעם ראשונה שניגנתי עם תזמורת, זה היה בקורס באיטליה, אני עוד מעט אסיימת את היצירה, ופתאום אני שומעת זמר, שר, בקולי קולות מחוץ לעולם. אני לא יודעת מי זה היה, מה זה היה, אולי זה היה איזה משהו דתי, אני באמת לא יודעת, אבל זה היה חזק. אבל זה לימד אותי לדעת להמשיך לנגן ולא להתייחס להפרעות מסביבי. אבל זה היה קשה.